סמיכות, טואלט, הכל הכל, פירות, ירקות. אחד הלילות כשהתחילה המלחמה יצא לי לראות חיילים ששנים על הרצפה, בלי מזרונים, בלי סמיכות, בלי ביגוד טרמי, זה חרה לי מאוד. יום שני פעמיים כיתוב, מורדי ושלומי אמסלם, בארוחה, כיתות, הכוננות, מדהים. שלומי הכרתי לפני זה כשהייתה לו עמותה לנזקקים, ולאט לאט אנחנו הפכנו את העמותה לנזקקים לעמותה לחיילים, כי כרגע הם נזקקים בשלומי. הדברים הראשונים שהתחילו להביא, ביגוד טרמי, גרביים, תחתונים, פנסי ראש, ציוד טקטי, בטריות, כמובן תוך כדי, אוכל. יש לנו מאות שמות, רגע אני אגיד לך, יש לנו מבשלים לחיילים, קבוצה לסלטים, קבוצה לדגים, כמה שיותר קבוצות. הרבה חיילים קשו דג. כל יום שישי, את רואה? זה הרשימת דגים לשבת הזאת. זה התחיל מ-130 חיילים. כשהתחיל החורף ממש, 2 מעלות, 3 מעלות, חיילים נמצאים בשטח וקפו. ישר, אני מרימה טלפון לשלומי. שלומו סלם, תודה רבה על התנור ועל הציוד שמחמם אותנו בחורף. תודה רבה לשלומי ומיקה. תודה רבה. רוב התרומות זה מהתושבים, הם אלה שתורמים. זה עושה להם טוב, ותשמעי, זה עושה לי טוב. יש פה אנשים שבאים במיוחד, אחת המתנדבות הגיעה מירושלים, מבית מלון, רק לבוא, להגיע, להכין ולחזור חזרה לירושלים. אתמול התחילו הזרקות מכל הפלאפונים, רצנו כולם למקלט, את שומעת הפיצוצים. כשנגמר, עולים למעלה וממשיכים, לא עוצרים. כל זמן שיהיו פה חיילים, אני אעשה את זה. אוהבים אתכם. כאן הצנחנים, ביחד ננצח! וואו!